דדיה, אני בן 32, מפרדס חנה, מנהל את עסק דדיה קרוס, שזה בעצם הדרכות רכיבה לאופנועי שטח, מילדים מגיל 6. אני רוכב ומתחרה פעיל מזה כ-15 שנים, באליפויות ישראל וגם בחו"ל. אם אנחנו משלבים את שני האלמנטים, גם קצר וגם מהר, יש לנו פה יתרון ברור. בשבילי לרכב על אופנוע זה הרבה, בגלל שזה ספורט שאני אוהב. אני נותן הרבה בשבילו, וההדרכות בקבוצה והרכיבה נותנות לי שצריך להיות ממושמע, צריך להיזהר. סיבור הרכיבה שאני יותר אוהב זה בעיקר אינדורו נרחיב. אתה רוצה להגיע? להיות אלוף עולם. שנותנים את הגב ומרגישים את הרוח וזה משחרר כזה. מה השאיפות שלך בתחום? לאן אתה רוצה להגיע? להיות טוב. כל כמה חודשים עשינו לו שיעור אחד, שניים, שעתיים, שלוש כל פעם, ולפני בערך חודש, חודש וחצי, הכנסנו אותו לנבחרת של אריאל, קנינו לו ציוד חדש, בקרוב אופנוע חדש, הילד נהנה, לומד כל פעם משהו חדש, כל פעם מתמקצע, כל פעם נוסע יותר טוב, יותר מהר, יותר מנוסה, מקבל הדרכה צמודה, אישית, הם אריאל והצוות שלו מכירים את הילדים, נותנים להם תשומת לב לקטנים ולגדולים, כל אחד עם החוזקות שלו ומה אפשר לשפר ומה צריך לשפר ולעבוד עליו. אני שי ביטון, בן 14 וחצי. התחלתי לרכב בערך לפני שנה אצל אריאל דדיה. מוטוקרוס ובכללי אופנוע מלמד אותי להיות יותר אחראי, יותר לדעת לעשות דברים יותר בבטיחות ושיקולי דעת. רון אריאל, בת 14 וחצי, רוכבת כבר כמעט שנתיים. התחלתי אצל אריאל על האופנועים שלו הקטנים, ואז קיבלתי אופנוע ועכשיו יש לי את זה. וממש כיף לי לרכב, התחלתי עם זה, ובאמת לאט לאט יותר ויותר התעמקתי בזה, וממש באמת אפשר להגיד שהתאהבתי בזה, ובאמת שזה הספורט האהוב עליי. בן כמה אתה? 16. 16? היה לך עכשיו יום הולדת, נכון? אני שי, אבא של נועם קטורלה. נועם הוא ילד עם צרכים מיוחדים שהתחיל לרכב עם דדיה. דדיה לקח אותו בתור פרויקט אישי. מה שאני יכול להגיד זה שהוא קם בבוקר עם חיוך, קיבל נפח לחיים, דבר שהוא יכול לעשות במו ידיו. קיבל פשוט אנרגיות מאוד מאוד טובות בעקבות רכיבת השטח. אני יכול רק להביע את תודתי לדדיה גם על הסבלנות וגם על הנחישות. נועם היום רוכב במסגרת הנבחרת של דדיה, ואנחנו פה כמו כל שבוע. המטרה שלנו היא לאסוף בעצם את הקבוצת רוכבים שהיא תהיה כנבחרת דדיה קרוס. הם ייצגו אותנו בתחרויות בעצם וברמות הכי גבוהות. אנחנו נספק להם אופנועים חדשים, ציוד מיגון, תחזוקה, כל מה שצריך כדי לאפשר להם את התנאים הכי טובים. אנחנו אוספים כרגע את הקבוצת ילדים שהם הכי מתאימים, הכי מוכשרים ועם הפוטנציאל הכי גבוה, שהם באמת רוצים את זה ואוהבים את זה. ופה אנחנו נדאג להם לכל השאר כדי להביא אותם לרמה הכי גבוהה שיש בארץ ובחוץ.